מאשן ואין לו עבודה מסכן הוא לא בוטה רק מתפתה בכל פעם שרואה אתכן הוא לא יודע למה זה מגיע לו ואיך תמיד הכל זה בגללו כבר חשב לראות רופא הוא לא מבין איפה הוא טועה רק מבולבל בכל פעם שמאיר לו המזל לא מצליח להתמודד אז נופל ומתמוטט הוא לא יודע למה זה מגיע לו ואיך תמיד הכל זה בגללו כבר חשב לראות רופא הוא לא מבין מה אתן רואות